שלום, גבירותיי ורבותיי, ברוכים הבאים לחצי הגמר. חצי הגמר, גבירותיי ורבותיי, אנחנו עברנו שני שלבים עד עכשיו, ובשלב הראשון אתם הייתם צריכים לזהות את המרקיד במסכה על פי השירה שלו. בשלב השני הייתם אמורים לזהות אותו לפי הריקוד. ועכשיו אנחנו בחצי הגמר, אנחנו נשמע את הזמרים, את המרקידים, מבצעים בשירה את אותו ריקוד ששמענו קודם, וגם נראה את הרקדנים מבצעים את הריקוד יחד עם זה, ואנחנו נשים לב לחיבור בין שני הדברים, וננסה לדייק את זה ולבדוק מי מבצע הכי טוב. Good evening everyone from all over the world, וgood evening לפאנל שלנו. שלום לכם. שלום לך סמי. שלום הדר. אפקה ערב טוב. אליזה נכבדה. מה עם איציק? הכל בסדר? את רגועה איתו? יופי. שלום לך רעות. ואסף. שלום ערב טוב. חצי הגמר. אנחנו אוטוטו יודעים מי המנצח הגדול של מרקיד במסכה. אתם מוכנים? אנחנו עומדים לקבל את הדמות הראשונה. הערב יהיו איתנו שש דמויות, שישה מרקידים הולכים להופיע פה. אתם תשמעו אותם שרים עם הקול שלהם. אין מצב שאתם לא תזהו את המרקיד שלכם, כי אם לא, פדיחה. וירותיי וירותיי, אני רוצה להזמין אל הבמה את הדמות האהובה לכם מאוד, את הטיפי. שלום לטוקי, תודה רבה. תודה רבה. שלום לטוקי. ועכשיו, לפני שאנחנו נשמע אותו, עוד רמז קטן לטוקי ולביצוע. בבקשה. שלום לך טוקי. שלום, שלום. מה המאכל האהוב עליך? אורז לפיד. מה הצבע האהוב עליך? שחור. איך אתה מפנק את עצמך? מסע טוב, חיה במצוא. כללה שאתה הכי אוהב? תחת. אישיות שהיית רוצה לשבת איתה לארוחה? מר בנימין נתניהו. מה היית רוצה שיכתבו על המצבה שלך? תודה, שלום. הספורט החביב עליך? כדורגל. מה הכי חשוב לך אצל בת הזוג לריקודים? רמת הריקוד. עם איזה נעל אתה נוהג לרקוד? ספורט. כשאתה הולך לרקוד, אתה בוחר הרקדות גדולות או קטנות? בינוניות. מדינה שהיית בה והכי אהבת? מכה מכה כחרב, וזמר שלום מושכני בית האל משול הערב. על גב ענן אבק ינוס הערב, ולילה בלו מושכני בית האל בנות הכפר. לילי שר כמוני כוכביו יבריקו, על כנף רוח פרא יען עימדי. לילי צהל כמוני ופניו יסמיקו, כתירוש בקרם קרם לבבי. שמש צהוב מכה מכה כחרב, וזמר שלום מושכני בית האל משול הערב. על גב ענן אבק ינוס הערב, ולילה בלו מושכני בית האל בנות הכפר. לילי שר כמוני כוכביו יבריקו, על כנף רוח פרא יען עימדי. לילי צהל כמוני ופניו יסמיקו, כתירוש בקרם קרם לבבי. אל בנות הכפר. לילי שר כמוני כוכביו יבריקו, על כנף רוח פרא יען עימדי. לילי צהל כמוני ופניו יסמיקו, כתירוש בקרם קרם לבבי. אל בנות הכפר. כל הכבוד, כל הכבוד לטוקי, איזה ביצוע של גמר, זה ביצוע של גמר. פאנליסטים נכבדים, בואו בבקשה, בואו ותנו לנו ניחושים, מי הוא הטוקי? טוקי, I love you.
אני רואה שאת אוהבת את הטוקי, אז בואו. אני ממש אוהבת את הטוקי ואין לי מושג מי הוא, וזה מתסכל אותי מתחילת התוכנית הזו. אז בואי תני איזה אופציה, נו, ככה מישהו שנראה לך שקצת מזכיר לך אותו. הקול של דרור דודי שם בזה, אבל זהו, דרור דודי, אני לא יודעת. זה הכל, אבל שוב, אני עדיין, אני עובדת. אפקה, אפקה, מה דעתך? עכשיו הבניינים שלי קרסו, ואני צריכה את העזרה שלכם, חברים. אוקיי, אליזה, מה דעתך? אני קודם כל אהבתי את הביצוע, ואני מהתחלה אוהבת את הטוקי, ואני נשארת עם מירון מליחי, יש לו המון שמחת חיים, והוא אוהב... זה מרגיש לי שזהו. ירון מליחי. רעות ואסף? אנחנו שני הסיבובים הראשונים חשבנו שזה חן שפורן. נו. כן. והאנרגיות מתלבשות פשוט פרפקט. נכון. הכל אנחנו כזה לא בטוחים, אבל בגלל האנרגיות אנחנו נשאר עם הניחוש. חן שפורן, מהמם. סמי היקר? טוקי מקסים, כריזמטי, שמחת חיים. נע בכלילות, אני אוהב אותך. גם הוא אוהב אותך, זה של מיכאל. אני חשבתי שזה דרור דודי, ואני עדיין נשאר עם דרור דודי. וואו, איזה יופי. ביצוע מקסים, כל הכבוד. אפקה, תורך. אני נע בין דרור דודי לחן שפורן, רק כי נתנו את הנפושים האלה, אבל אני אלך על חן שפורן. חן שפורן, יש לנו את חן שפורן, את דרור דודי, ויש לנו את ירון מליחי. שימו לב טוב טוב, אתם קובעים בבית מי הביצוע הטוב, מי שר הכי טוב הערב בין המרקידים, כי... אנחנו הערב נפרדים משלושה מרקידים. אנחנו נשאר עם שלושה עם נבחרת הגמר. ומה שאני רוצה לומר לכם, שאתם מוזמנים בכל הערב הזה גם לשים לב לחיבור בין הביצוע לבין הריקוד, האם זה מתחבר יפה, האם הביצוע הולבש טוב. ולכן אתם מחליטים בבית מי יעלה לגמר. בואו נמשיך עם הדמות הבאה. ועכשיו אני רוצה לקרוא לביצוע האחרון, לדמות המעניינת הזאת שכל כך בלבלה אותנו לאורך כל העונה. ממש אתם לא הפסקתם לריב מי זה. אז גבירותיי ורבותיי, בואו נקבל אל הבמה את האביר. האביר הנחמד שלנו, בבקשה, רמז קטן אחרון, ומיד לאחר מכן האביר יבצע את השיר שלו, הצל ואני, והפעם אני מקווה שיהיו לכם רעיונות מדויקים בשבילנו, מי הוא האביר? שלום ערב טוב לך האביר. שלום ערב טוב. איך אתה מפנק את עצמך? מפנק? צבע הוא? שקול. איזה כללה אתה הכי אוהב להשתמש? שאני אקח אותך. אישיות שהיית רוצה לשבת איתה לארוחת ערב? עם סבא שלי. מה היית רוצה שיכתבו על המצב שלך? תמיד היה חייכן בתחתון. מה הספורט הכי חביב עליך? כדורגל. מה הכי חשוב לך אצל בן או בת בזוג שלך לריקודים? אמפתיה. עם איזה נעליים אתה רוצה? יש הרבה, בעיקר עם נעליים ספורט, אבל עם כל הסוגים. אתה הולך לרקוד בעצמך, אתה לא בוחר על קדה גדולה או על קדה? לא ממש משנה לי. מה שמתאים לי באותו רגע. איזו מדינה בעיקר קרובה בעולם שהכי אהבת?
הצל שלי ואני יצאנו לדרך, השמש עמדה כך בערך, פעם אני מוביל ופעם צל על השביל. עננים התכנסו בשמיים, התחילו לרדת טיפות מים, צל התכנס בתוכי, המשכתי לבדי בדרכי. רצינו לשכוח את דלתות הבלבול, את הילד שמציץ דרך אומנות, בוא נעבור את הגבול אל החופש שהיה כבול. ורק מנגינות מזכירות שבחוץ אפשר להיות משוחרר מכל פחד, רק שהצל ואני ביחד. רצינו שלנו, כל הכבוד. זה היה ביצוע. חברים, עכשיו אני רוצה לראות אתכם הפאנליסטים, בואו תנו לי רעיונות, מי אתם חושבים שנמצא פה מתחת למסכה? ועכשיו אליך סמי היקר. שמעון ורד. שמעון ורד, גבירותיי ורבותיי, שמעון ורד, אנחנו עוברים אלייך. הדרי, מה דעתך? אין לי מושג. אין לך מושג, זו תשובה נהדרת. אפקה, אני חושבת לפי תנועות הריקוד, יוסי מיארה. וואו, יוסי מיארה, כל הכבוד. ואנחנו עוברים אלייך, עליזה היקרה, בוא תתני לנו רענות. קודם כל, זה בחור צעיר. הוא אוהב לרקוד עם הידיים. זה בחור צעיר, זה בטוח. קוראים לו, אני חושבת שקוראים לו חן שפורן. חן שפורן, חן שפורן, ועכשיו אנחנו עם רעות ואסף. לא יודעת. אנחנו יודעים שזה ספי ברלב. ספי ברלב, וואו וואו וואו. אם ההצעות שלכם היו בסך הכל ספי ברלב, חן שפורן, יוסי מיירה, שמעון ורד, גבירותיי ורבותיי, זה הזמן שלכם לנחש בבית. גבירותיי ורבותיי, עוברים אל הדמות הבאה. אני שוב אזכיר לכם, אנחנו בחצי הגמר, שלושה מרקידים יעזבו אותנו היום. שימו לב מי הדמויות שאתם אוהבים ולהם תצביעו. גבירותיי ורבותיי, בואו נעבור אל הדמות הבאה. ועכשיו אנחנו הולכים לקבל אל הבמה את דוקטור קורונה. שלום דוקטור קורונה, גבירותיי ורבותיי, תקשיבו. ולא לפני שאנחנו ניתן לכם כמה רמזים על דוקטור קורונה, בבקשה. שלום לך דוקטור קורונה. שלום גם לכם. מה מאכל אהוב עליך? צבע. מה הצבע האהוב? לבן. איך אתה מפנק את עצמך? עם
עצמו, כל מה שמסביב מסביבי ומסביב לעולם. איזה כללה את הכי משתמשת? הכי משתמשת, אוף. אישיות שהיית רוצה לשבת איתה לארוחה. דדי ביטון. מה היית רוצה שיכתבו על המצבה שלך? היה טוב. איזה ספורט הכי חביב עלייך? הליכה. מה הכי חשוב לך אצל בן זוג לריקודים? שירקוד בספר. עם איזה נעליים את נוהגת לרקוד? נעלי ריקוד. כשאת הולכת לרקוד בעצמך ולא מרקידה, האם את בוחרת הרקדה גדולה או הרקדה קטנה? לא משנה. איזה מדינה ביקרת בעולם והכי הכי אהב? לא ביקרתי באף מדינה. עוד משוב האם נתמנתי והזמר איף ויערב עוד גבי המשוב מרנשי כנשי היזר עיניי מול לבב תודה רבה לדוקטור קורונה, אני מקווה שעכשיו אתם כבר יודעים קצת לפי התנועות מי זה. ועכשיו בואו תגידו לי בפעם האחרונה מי אתם חושבים שזה דוקטור קורונה? סמי, אני בשוק. מה אתה בשוק? אני, כל הבניין שלי התמוטט מנפל. התמוטט לך הבניין. אני מזועזעת. אתה עד עכשיו היית עם פנינה קליין, עד כמה שאני זוכר. היינו כמו כל חבריי לפאנל. כן, ו... היינו משוכנעים שזאת פנינה קליין, אבל פנינה קליין אומרת שהיא לא תהילה בעולם. והיא נוסעת הרבה. ונכון, פנינה קליין נוסעת הרבה. היא נוסעת המון המון. אז אנחנו אתם רואים כל הזמן ש... פנינה לא נוסעת לארץ. היא ומירי. יפה מאוד. אז זה הזמן, סמי. אני אחשוב עוד קצת. או תחשוב עוד קצת. הדר, מה דעתך? מי דוקטור קורונה? אני קצת בשוק. נכון. כי זה לא... זה לא מה שחשב. רגע, תחזור אליי. אני רוצה. רגע, אליזה. אני מנסה לראות איזה מרקידה קשישה כל כך שלא טסה בשום מקום. לא, אני לא מצליחה. אני לא מצליחה, אני פשוט לא מצליחה. אם היא קשישה, היא הייתה אמורה כבר לטוס כמה פעמים, את לא חושבת? לא, היא קשישה, היא נראית כולה, גם הבחירה של השיר והזה, היא יכולה מבוגרת, אבל היא לא נסעה בעולם, זה נראה לי מוזר, זה כאילו יש דבר כזה. יש דבר כזה, זה חרדות. זה נקרא חרדות. היא חרדה מטיסה וזה, אבל עדיין יש רטלין, יש ובן, יש... יפה מאוד. היא יודעת על מה היא מדברת, אליזה, כשהיא אומרת רטלין. רעות ואסף. רעות ואסף, רעות ואסף, מה דעתכם? קודם כל אנחנו במצב של סמי. כן, חשבתי שאין עמדה, אנחנו גם חשבתי... באמת? גם לכם נפל בניין? חשבתי שזו פנינה קליין? כן, בניינים נופלים. התמוטט הבניין. ועכשיו מה דעתכם? חפש המרקידים בקרן. בגדול שאין לנו מושג. אין לכם מושג. זה גם בסדר. זה גם בסדר. אז אנחנו עם אפקה, מה דעתך? אני אעזור לפאנל שלי פה, למדתי לאהוב אותה מאוד, אני... מתחברת אליהם. מתחברת אליהם מאוד, אני אעזור לכם. את עם מעודה, כפרה עלייך מהממת, זועת עם מעודה, ברור, גם... היא לא... נראה לי שהיא לא טסה לאף מקום, כי היא קצת פוחדת מטיסות. וזהו, עם היד למעלה, כמו שאמרתי מההתחלה, אני נשארת, עם היד למעלה, ככה ברור, אין עם מעודה. אז
אז זהו, בעצם אף אחד מהפאנל לא ממש מצליח לחשוב מי זה, חוץ מהפקה שטוענת שזו אתי מעודה, ואנחנו רוצים, ואנחנו רוצים, הדר יש לך רען אחר? יש לי, כן, אתי מעודה, אני לא חושבת שזה הכל שאלה פשוט, אני אלך על ברכי. ברכי זיינמן מירושלים. יפה מאוד. חברים, אז יש לנו שתי אופציות לערב זה. אתי מעודה וברכי זיינמן. חברות וחברים, לדמות הבאה. יש לנו שש דמות היום, שלוש מהן הולכות הביתה. שימו לב טוב, טוב, טוב. למי אתם הולכים להצביע ואת מי אתם הולכים להשאיר פה בגמר? בואו נקבל את הדמות הבאה. ועכשיו אנחנו רוצים לקבל את הדמות הבאה. קבלו את לגו אל הבמה. שלום ללגו, שלום לך לגו יפדה. ועכשיו אנחנו נעשה רמז קטן ומיד עוברים לביצוע. שלום לך לגו נחמד. מה מאכל אהוב עליו? גבינות משובחות. צבע אהוב? סגול. איך אתה מפנק את עצמך? מסעדה טובה. ללא שאתה משתמש? שיט. אישיות שהיית רוצה לשבת איתה לארוחה? אמא שלי, זכרונה לברכה. מה היית רוצה שיכתבו על המצבה שלך? סטטרוטיסט. פורט החביב עליך? תמלות קרקע. מה הכי חשוב לך אצל בן הזוג לריקודים? שידע לרקוד, לא את הריקודים, אבל... עם איזה נעל אתה רוקד? נעל ספורט כלשהי. כשאתה הולך לרקוד בעצמך, אתה אוהב הרקדות גדולות או קטנות? כל אחד מהם יש לו את היופי שלו, אבל... מדינה שביקרת בה והכי אהבת. צ'כיה. השקט שוב צונח כאן משמי הערב, כדי יפ דיים מעל התהומות, ושמש אדמה נושקת להתחרב את הפסגות, המגדלים והחומות. הייתי עוטפת אור, והיא עולה בשלל צבעי הקשת, והיא נוגנת בי כנגל העשור. הייתי עוטפת אור, שלל צבעי הקשת, והיא נוגנת בי כנבל לעשות. ראיתי עוטף טוב, הנה זוחל הצל מבין גבעות האורן, קרב בסתר כאוהל אל השכונות, ומול פניו קריצות ריבו עיני האורן, לפתע נפקחו עיניו כנפמות. ראיתי עיר עוטפת אור, והיא עולה משלל צבעי הקשת, והיא נוגנת בי כנגל לעשור. ראיתי עיר עוטפת אור, ראיתי עיר עוטפת אור, והיא עולה משלל צבעי הקשת, סיס אחרון מחביר, אך שחר כבר כיפת זהב שלה עודמת, למגרו החם הרך שלו צעיר. ראיתי עוטפת אור, והיא עולה בשלל צבעי הקשת, והיא נוגנת בי כנגל לעשות. ראיתי עוטפת אור, והיא עולה בשלל צבעי הקשת, והיא נוגנת בי
יפה מאוד, כל הכבוד ללגו, תודה רבה לך על הביצוע הזה. חברים, זה הזמן, בואו תנו לי רעיונות, מי אתם חושבים? מי הוא הלגו? בבקשה, תנו לי רעיונות, פאנל נכבד. אליזה יקרה, מה דעתך על הלגו? קודם כל אישה ממש יפה. ביצוע מהמם. חשבתי שזאת יעל טוויטו, אבל זאת לא יעל. זה לא יעל, אז מי את חושבת? מה שאני חושבת, שא', אני לא יודעת מי זאת, והגיע הזמן שאני אלך להרקדות נוספות כדי להכיר אותה. נראה לי שאני ממש בחסך. להרקדות שיש בהם פולקה. אולי להרקדות של בחורות, אנחנו לא הולכים להרקדות של בחורות, צריך ללכת אליהם. לא מספיק. זה מישהי צעירה. לא בכלל, לא בכלל. מישהי צעירה. אפקה, מה דעתך? האמת, אני, וואו. שאלו אותה למי היא מתגעגעת והיא אמרה לאימא, לאימא של זכרונה לברכה, ואני מפחדת לטעות כדי לא להרוג אימא של מישהו שחיה. זה מלחיץ. כן, זה מלחיץ. סליחה אם אני טועה, ואני בטוח טועה. אני נשארת עם נילי אלגזר, כי התשובות היו כל כך יפות, מתוקות כמוה. כן. אדר, בבקשה. וואו, אני בשוק. אני בשוק לגמרי, אני יורדת, חשבתי שזאת טל סלם, אבל לא נראה לי, ואני נשארת ללא תשובה. ללא תשובה, סמי. אני כמו עמיתי אפקה, שהיא פחדת את התשובה בגלל שהיא רצתה לראות את אמא שלה ולשבת איתה, אז אני גם מפחד לתת תשובה החלטית, אבל אני רוצה להוסיף שזה היה הביצוע הכי יפה של הערב. שעה כל כך יפה ומקסים ונעימה ושקטה ושלווה, כל הכבוד, שפו. אז אתה לא בוחר? אני בוחר לא לבחור. אתה בוחר לא לבחור? אז רעות ואסף, רעות ואסף, אסף דבר איתנו. אני אדבר איתנו. קודם כל אנחנו רוצים להצטרף למה שסמי אמר, שזה הביצוע ממש מהמם. נכון, הביצוע של הערב, אתם אומרים. הביצוע של הערב. אנחנו עד עכשיו חשבנו שזאת נילי. אוקיי. אנחנו קצת מתעררים, זאת עדיין יכולה להיות נילי. חשבנו אולי גם מאיה גבע, זה גם קצת נשמע לנו... כן, גם מאיה גבע. יואו, נכון. וואו. אבל יש בזה גם נורא... כל הכבוד. אני רוצה להכניס את מאיה. זהו, סופית. אני רוצה את מאיה. אנחנו מקבלים את הדרי להניחות שלנו. אני לא יודעת. אני, כן, אני... אז אתם אומרים מאיה גבע, ואת תורך הדר, מה את אומרת? מאיה גבע, אני... גם מה את אומרת מאיה גבע? כן, מאיה. שום דבר שקשור לגלגלים. כאילו מאיה, גלגלים, משהו קטן, משהו. זהו, אני סופית אתכך להקדם. יפה מאוד, אז יש לנו עכשיו... סופית. הלגו, אז יש לנו היום את הרעיון שזו מאיה גבע, רעיון שזו נילי אלגזר, ואנחנו נחכה לשמוע ולראות אותה או בגמר, או נחשוף אותה ערב. אנחנו ממשיכים אל הדמות הבאה. אתם מוכנים? אנחנו הולכים להכניס את הדמות שאנחנו כבר כל כך מכירים וכל כך אוהבים. קבלו את הקלה התימנייה! גבירותיי ורבותיי, רמז קטן, ומיד אנחנו עוברים לביצוע שלך, לשיר אהיה. שלום לך, קלה תימנייה. טוב, שלום. מה המאכל אהוב עליך? סבאיה, זה מין מאפה תימני. מה הצבע אהוב? חלק. איך את מפנקת את עצמך? אני רוקדת, ישר. מה הקללה שאת הכי אוהבת להשתמש? נעל טלפון. אישיות שהיית רוצה לשבת איתה לארוחה? צ'רצ'יל. מה היית רוצה שיכתבו על המצבה שלך? רקדה עד יום האחרון. מה הספורט החביב עלייך? רקודה. מה הכי חשוב לך אצל בן זוג לרקודים? יהיה נעים. עם איזה נעלי ריקוד את רוקדת? נעלי ספורט. כשאת הולכת לרקוד בעצמך, את אוהבת הרקדות גדולות או קטנות? גדולות. מדינה שביקרת בה והכי הכי אהבת? לונדון.
אוקיי, כל הכבוד, כל הכבוד לקלה התימנייה. זהו, חברים, אנחנו רוצים רעיונות, ומעכשיו, בואו הניחושים שלכם, צוות יקר, מי זו הקלה התימנייה? וואו! וואו, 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 סמי, סמי, תמשיך, תמשיך, לא, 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 סמי, סמי, אפשר לעבור שאלה, להחליף שאלה? מה זה? זה לא פורמט, נכון? סמי, זה הזמן, תן לנו את הניחושים לך. שיגעתם אותנו לגמרי. בהתחלה חשבתי שהידיים ידי עשיו, הכל כל יעקב, ועכשיו התהפך. התהפך, עכשיו. זה לא יגע טריקי, זה... והכל כל... אני הולכת. חייבת להיות... אישה. אישה, אז מי נראה לך? וואי, סליחה אם פגענו בה. וואו. לא, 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 שלא, אנחנו לא פוגעים באף אחד, כלום, זה מה זה קשה לשבת פה. אוקיי, רעות, רעות ואסף, מה דעתכם? דעתנו שלי גלטריק יש קול ממש גבוה כנראה. כן. איך? יש לגי גלטריק קול ממש נשי. כן. כן. לא. אבל מתחשב בעובדה שזה כנראה לא גלטריקי. כנראה שלא. לאסף היה רעיון לא רע בפנינו. אתי אלון, שמרקידה את ההורים שלי בערד. וואו, בערד, אתי אלון. אבל היא לא תימניה, לא, היא לא תימניה. מאיפה הבאת את זה עכשיו? איזה חמודה. אין לה קול של תימניה שהיא שרה. יש לה קול של תימניה. שנייה. אליזה, אנחנו איתך. אני בהתחלה אמרתי עירית שוורץ, אז זה לא עירית שוורץ. זה לא? לא. וזה גם לא יעל טוויטו. לא. עכשיו לפי התשובה נעימה וזה, אז גלית שם טוב היא עדיין בקטע שלה. גלית שם טוב, כל הכבוד על הבחירה. הדר, תורך, מי את? אתה רואה שאני תפסת את הראש? אדר, תצילי אותנו פה. סיבכנו אותך. מה סיבכת אותי? הרגת אותי, אני עדיין חושבת שזה גבר. אולי זה גבר. לא, לא, זה לא גבר, זה אישה. לא, זה אישה, וזה... אין לי מושג. אין לך מושג. לא יודעת. זהו, אז חברים, עד עכשיו... אני אלך על יעל טוויטו. יעל טוויטו. לא, לא, זה לא קשור, זה גם לא היה קוד של יעל, וזה גם לא היה קול של יעל. כן, נכון. אנחנו עם הפקה, הפקה בבקשה, מה דעתם? לא, יגאל, זה לא אתה, סורי, זה לא אתה. רגע, רגע, פאנל יקר, תנו לה להפקה לדבר רגע. אני הולכת על שירה ויצמן. שירה ויצמן. כן, המקסימה, המתוקה, כל הכבוד על הרעיון. עכשיו שולחת להודעה אם ידעת את הרעיון. אז הרעיונות שלנו הם... זה לא רע בכלל, נכון? זה לא תימניה אבל. יעל טוויטו, שירה ויצמן, גלית, שם טוב, ואתי אלון. אלה הרעיונות של הפאנל שלנו. וואו, קשה. חברים, קשה אנחנו מאוד. עומדים להיפרד פה מכמה מרקידים, וחשוב שתשימו לב למי אתם רוצים להצביע, תתכוננו עוד מעט הצבעה. ועכשיו אנחנו עם הדמות הבאה ועם הרמזים לדמות. חברים וחברות, גבירות הרבותיי, קבלו אל הבמה עכשיו את התרנגול! כל הכבוד, תודה רבה, תודה רבה, קיבלנו את התרנגול, גבירותיי ורבותיי, כמה רמזים קטנים, ומיד לאחר מכן לתרנגול, תתחילו כבר לחשוב מי זה. שלום לך תרנגול יקר. שלום, שלום. מה מאכל אהוב עליך? סושי. איזה צבע אתה הכי אוהב? כל. איך אתה מתפנק את עצמך? רוכב, לפניים.
קללה שגורה? לא, לא עוד קללה. אישיות שהיית רוצה לשבת איתה לארוחה? שמעון פרס. מה היית רוצה שיכתבו על המצבה שלך? לא הפריע. הספורט החביב עליך? שחייה. מה הכי חשוב לך אצל בת הזוג לריקודים? לרקדנית טובה. עם איזה נעליים אתה נוהג לרקוד? קצר. אתה הולך לרקוד בעצמך, אתה מעדיף הרקדות גדולות או קטנות? לא משנה, כל הכבוד. מדינה שביקרת בה שהכי אהב. אשרי האיש אשר לא הלך פרצת רשעים. אשרי האיש אשר לא הלך בעצת רשעים. אשרי האיש אשר לא הלך בעצת רשעים. אשרי האיש אשר לא הלך בעצת רשעים. כי אם בתורת השם חפצו, כי אם בתורת השם חפצו, ובתורתו יגה יומם ולילה. ובתורתו יגה יומם ולילה. אשרי האיש אשר לא הלך בעצת רשעים. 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 כי אם בתורת השם חפצו, כי אם בתורת השם חפצו, ובתורתו יגה יומם ולילה. זה ביצוע של גמר, זה ביצוע של גמר. תנו לו מחיאות כפיים, גבירותיי ורבותיי. ועכשיו הזמן שלכם, פאנליסטים, לדבר איתנו. מי המרקיד במסכה? עליזה, בואי, תני לנו את הניחוש שלך. אני חשבתי בגלל הגובה שזה שמעון ורד, אבל האמת שהתנות יותר מזכירות לי את דרור דודי עוד הפעם הזה. דרור דודי. בואו נמשיך הלאה. סמי, מה דעתך? אני, את האמת, מתלבט בין ירון מליחי, דרור דודי, או אלפסי. עופר אלפסי. עופר אלפסי. עופר אלפסי. עופר אלפסי. גבירותיי ורבותיי, בואו, את איתנו, הדר. אני חושבת שזה איציק בן דן. איציק בן דן, גבירותיי ורבותיי. ועכשיו אנחנו עוברים לאפקה. ברעיון של ירון מליחי. יפה מאוד. אז הנה ירון מליחי, עוד רעיון, ואנחנו עוברים פה לרעות ועשה. כשהסתכלנו על הדמות, מה שעלנו על הראש זה אלעד שטמר. אלעד שטמר. אז ככה, עד כאן ההצעות של הפאנל שלנו. הניחושים של הפאנל, יש לנו פה את דרור דודי, את ירון מליחי, את אלעד שטמר, יש לנו רעיון של עופר אלפסי. זהו, אלה הדמויות לדעתכם הפאנליסטים בבית. אני מקווה שזה עוזר לכם להחליט מי זה. ואתם מוכנים כבר להצביע, חברים וחברות, לאנשים ולמרקידים. אתם מוזמנים להצביע
מרקיד במסכה שהכי אהבתם, לדמות שאתם הכי אוהבים, לדמות שאתם חושבים שרקדו הכי טוב וששרו הכי טוב. זהו, סיימנו את הדמויות לערב זה, ועכשיו גבירותיי ורבותיי, זה הזמן לעשות הצבעה. ממש ברגע זה מופיע לכם גם בצ'אט, גם בכל מקום, הכתובת שאליה אתם מתחברים, לינק יישלח אליכם גם לטלפונים. תעבירו את זה לחברים שלכם, פשוט תצביעו לביצוע הכי טוב. גבירותיי ורבותיי, לצערנו הרב, אנחנו הולכים היום להיפרד משלושה מרקידים. וואו. הערב. שלושה מרקידים, והשלושה שהאחרים יעלו לגמר. והריקוד שיקבל את הכי פחות ניקוד, הוא יהיה מועמד להדחה. ועד שאתם מצביעים, פרסומות, ואנחנו כבר חוזרים עם התוצאות. זה הזמר, זה הזמר, מאדם לאדם סובב. זה הזמר, זה הזמר, שר כל איש את שירו שבלב. זה הזמר, זה הזמר, מאדם לאדם סובב. זה הזמר, זה הזמר, שר כל איש את שירו שבלב. עוד קצת ועוד קצת, ואתה יודע יותר, ברגע שלמדת את התוכנית ואתה כבר ממש יודע אותה, מגיעה תוכנית חדשה עם עוד ריקודים חדשים. דודו דרום אמריקה זה הכי ישראלי, לילי ילד חוץ בקיבוץ זה הכי ישראלי, לילי פוגים הסימונים שלוקים לילה כלכלי, לילי הסטיק בת לא מסדיק זה הכי ישראלי, שרים את המוזיקה הישראלית, שירים חדשים משנים. וריקוד יווני, נימי מפתח שבדי וסקי סמוטי בוגה ספרדי, דידי נחמן מאומן זה הכי ישראלי, גוביינה במבה במבה, מסדיק אלמה, מתל אביב עד בן גוריון, שקל שנקל, אוי כפרה, אריק איינשטיין הגדול. היידה היידה, היידה הייטק, למשטרה 1-0-0, דמקה דמקה, מתקה מתקה, אוהבים אותך שמעון פרס. אנחנו מאוד רוצים לדעת מי זה דוקטור קורונה, גבירותיי ורבותיי, אל מי מדובר? אתם רוצים לדעת מי זה? כן! מי זה? מי זה? מי זה? מי זה? מי זה? מי זה? זה גבירותיי ורבותיי, אתי מעודה! ברור!
הכבוד. ועכשיו, בפעם האחרונה, בואי אני אעזור לך, בפעם האחרונה אנחנו נזכה לראות את אתי, כל פעם אנחנו נזכה לראות את אתי עם השיר שלה ועם פנים חשופות, בבקשה. עוד גביע משומר נשית נשית, היי זה עיניי מול לבב. תודה רבה לכולכם, תודה רבה. זה הזמן, לאחר שגילינו מי זו הדמות, גם להבין את הרמזים שמאחורי הדמות. אז בואו נקבל קצת הסבר על הרמזים. שימו לב חברים, אנחנו חושפים את הדמות השנייה לערב זה. גם הדמות הזו לא תעלה איתנו לגמר, אבל בואו נראה מי היה איתנו כל התוכנית עד כאן ועשה ביצועים מהממים, גבירותיי ורבותיי. חברות וחברים, רגע האמת הגיע. רגע האמת הגיע, ועכשיו אנחנו רוצים לדעת מי זו הקלה התימניה. גם אתם רוצים לדעת? פאנליסטים נכבדים, גם אתם רוצים לדעת? כן! אז יאללה, בואו נשמע אתכם ביחד. מי זה? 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 תודה רבותיי! קבלו את הילה מנחם! ועכשיו, איך את, הילה? הכל בסדר? מה שלומך? כן, קצת חם, אבל חוץ מזה. איך היה בתוך הבגדים האלה? כיף להיות תימניה. כיף להיות תימניה? כן. אבל עם כל הדבר הזה היית איזה? בסדר, כשמתחתנים, צריך להכין את עצמך לקושי. מההתחלה לדעת מה מחכה לך, אה? בדיוק. יפה מאוד. וזה עוד החלק הקל של הקלה, יש חלק יותר כבד. יש עוד יותר כבד. אז עכשיו, גבירותיי ורבותיי, בפעם האחרונה אנחנו נזכה לשמוע בפנים חשופות את הביצוע של אהיה עם הילה מנחם. בבקשה, את זה אני אשמור לך, ואת מוזמנת. בואו נעשה את אהיה. לה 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 לה
הזמן, לאחר שגילינו מי זו הדמות, גם להבין את הרמזים שמאחורי הדמות. אז בואו נקבל קצת הסבר על הרמזים. קיבלתי כבר ממך לחץ דם גבוה שיגעת אותי כל כך עם החלטוס שלך איני יכול יותר בך שלא לגוע היום עוד לא התחילך את כבר מתענתזת ובגלל... והדמות האחרונה שנפרדת מאיתנו היום גבירותיי ואותיי אתם רוצים לדעת מי זה? גבירותיי ורבותיי, זה הזמן לגלות מי הוא הטוקי. מי זה? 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 מה שלומך? מצוין, לא יכול להיות יותר טוב. תמיד רציתי להיות טוקי, והנה, הגשמתי עוד חלום. יפה מאוד, לא היה לך נעים בתוך הבלגן הזה? חמים ונעים, בהתאם לעונה. יפה מאוד. ועכשיו, זו ההזדמנות, פעם אחרונה, לשמוע אותך שר בלא מסכה. וואו. עם פנים חשופות. תודה רבה לדרור דודי, אנחנו עם דרור ועם... בית כבנות הכפר. סהוב מכה מכה כחרב וזמר שלום מושכני בתאי משול הערב על גב ענן אבק ינוס הערב ולילה בלו מושכני בתאי לנות הכפר לילי שר כמוני כוכביו יבריקו על כנף רוח פרא יעל עימדי לילי צהל כמוני ופניו יסמיקו כפי ראש בקרם קרם לבבי שמש סהוב מכה מכה כחרב וזמר שלום מושכני בתאי משול הערב על גב ענן אבק ינוס הערב ולילה בלו מושכני בתאי לנות הכפר לילי שר כמוני כוכביו יבריקו על כנף רוח פרא יעל עימדי לילי צהל כמוני ופניו יסמיקו כפי ראש בקרם קרם לבבי אל בנות הכפר לילי שר כמוני כוכביו יבריקו על כנף רוח פרא יעל עימדי לילי צהל כמוני ופניו יסמיקו כפי ראש בקרם קרם לבבי אל בנות הכפר תודה רבה גבירותיי ורבותיי לדרור דודי ואנחנו נפרדים תודה רבה לדרור דודי זה הזמן לאחר שגילינו מי זו הדמות גם להבין את הרמזים שמאחורי הדמות
אז בואו נקבל קצת הסבר על הרמזים. תמיד הלב לאהבות הוא שר, אל המקום שבו נולדו חושר, אל המקום שבו מושטת יד, ומגישה לו קסם קלנית לעד, שהיא בחג וברגעי החול, ביד חמה וברגלי מחול, עלי אוהב שבעירה כתב, תמיד הלב הזה לקלנית הוא שר. כי בין עלים אשר נופלים בסתיו, בחרולי הקיץ החולף, אתה יודע קרביאל תמיד היא בית, עם קלנית שמורה בתוך הלב. אל הנופים הוא שר, אל הסלעים שהתעקשו לשב, אל הזיתים שכבר החסיפו כאן, לסנוניות שהנה מגיעה דרכן. תמיד יוצא אל מדרונות הבא, לקורנים